ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם. אנחנו בוובינר שווקים, היום יום חמישי, השמיני לדצמבר 2022. אנחנו נעבור על שווקי ישראל וארצות הברית, נעבור גם על מגזרי השוק ועל סחורות ומטבעות, וכמובן מניות אם יישאר לנו זמן בסוף. בואו נעבור עכשיו לחלק של המניות, ואני רוצה לפתוח עם מניה שראינו אותה ביום שני, מניה טילרי. טילרי הייתה פשוט החלום הרטוב של כל מי שסוחר באסטרטגיה TOT. ראינו אותה ביום שני בצורה מדויקת, כשהיינו פה למעלה, היינו ב10% עלייה בטילרי במהלך אני העליתי אותו ביום שני ממש בהתחלה, עוד כשהיה עם 8-9% עלייה, במהלך היום ירד, בסופו של דבר ירד אפילו לאפס, ולמחרת בום ירד איזה 13-16%, לא זוכר כמה, והנה אתמול ירד, והנה היום יורד, נראה פשוט מדהים, הוא פשוט הגיע ל-TOT ביחד עם אדום על הוולוצ'ארט, שזה הקיצון הכי חזק שיש לנו, ובהחלט מי שעשה כאן שורט, או אפילו היה לו טילרי וראה את הדבר הזה, ומחר אותה בנקודה הזאת, ויכל למכור אותה ב-8% עלייה, 9% עלייה, חסך פה למעלה מ... נדמה לי 30% מהנקודה הזאת שהיא הייתה פה, ועד לפה לדעתי זה איזה 30%. פשוט מדהים. אז מה קורה איתה עכשיו? דרך אגב, מי שחשב לקנות פה, זו טעות. ואני עוד פעם חוזר על עצמי. נכון שזה שלב 4, נכון שזה סתם דוגמה אפילו פרץ כאן ונתן אולי שלב 3, אבל הפאוור הראה שאתה נמצא במצב של TOT, אין מצב כזה. או בוא נגיד 90% ומעלה שהטילרי תעשה את התיקון שלה. אז אני הנחתי שתעשה את התיקון ל-4.5 כשלב 4, אבל הבומבה שהיא נתנה פה זה חבל על הזמן. גם אם מישהו נכנס ב-4.5 הוא לא היה צריך להיכנס, כי עדיין לא השתחרר מהקיצון. הוא לא היה לו את הזמן להשתחרר מהקיצון. אז אתה לא יכול להיכנס למניה שנמצאת בקיצון. זה לא משנה כרגע אם זה 70-75. כי הירידה הזאת קצת הורידה אותו יותר למטה, אבל עדיין הוא היה בקיצון. היה אפשר לראות את זה שהוא בקיצון. לכן לא היה שום מקום פה להיות במניה הזאת בקנייה. שום מצב. עכשיו בואו נראה איפה כן אפשר, אם רוצים לקחת אותה, מה אפשר לעשות. אז קודם כל, הדבר הזה די הרס. הרס הרבה, כי שברה פה כמה רמות שהייתה צריכה לייצר ולא נעצרה. אז כרגע יש את הרמה הזאת של 3.5, שמפה היא למעשה התחילה. 1, 2, 3, 4, ואז היא התחילה כאן, ירדה פה עוד הפעם ל-3.5, והנה עכשיו היא עוד פעם ב-3.5, ואני אומר, אולי 3.5, רמה טובה. סך הכל ראינו של טילרי יש לה כניסה של כספים, ואם אנחנו מסתכלים על מצלמת הכסף, אז אנחנו יכולים לראות שכמו שאמרתי לכם ביום שני, שאם נראה טילרי יורדת למחרת, סביר להניח שאנחנו נראה אותה עם מחזור יותר קטן ממה שהיה ביומיים הגדולים, ואנחנו אכן רואים פה מחזור שהיה יותר קטן, ושימו לב איך מחזורי המסחר הולכים ויורדים, ממש כאילו זה אומר לנו שמדובר בתיקון ולא מעבר לכך. אז יכול להיות שהרמה הזאת עכשיו, עם מחיר טעות מינימלי, אחרי 3 ימי ירידה, אחרי שהפאוור כבר יורד לאזור של ה-14, זה אומר אולי מבחינתי שזאת יכולה להיות נקודה שאני אולי יכול להצטרף אליה. כמובן, שוב, אם הסטופ מתאים, ואם אני מסתכל בטבלה, בדוח הטכני, ואני רושם פה טילרי,
אני רואה שהסטופ שלה מינימלי ביותר הוא 10%, ואם אני קצת מגדיל, אז ניקח אותו אפילו ל-13% סטופ. זה צריך להיות הסטופ שלי, ובהתאם אני גם צריך לחשב מה כמות ההשקעה שלי, כדי שאני לא אפסיד יותר מדי. ולכן, כרגע יכול להיות שזאת הנקודה הטובה ביותר, כולל יצירה, כמו שאתם רואים, של מעין רצפה כפולה, אבל זה שלב 4 של המגמה העולה. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי טילרי, גם כמובן ביום שני הקרוב בוובינר מניות. דיברתי על ניו ביום שני, כמניה שיצרה מגמה עולה, ואפשר לראות כאן בצורה פנטסטית, פנטסטית, איך אתמול קיבלנו פה שלב 4 הזדמנות כניסה. זה לפעמים למה צריך להסתכל על הגרף ולא להיבהל מכל מיני דברים מסביב. נכון, היא ירדה אתמול וירדה 4% או 5%, אבל זה הייתה מתנה נפלאה למי שלא היה בניו, והיום היא חוזרת בחזרה לעלות. עכשיו, למה ניו נראית טוב? כי אם אנחנו מסתכלים גם על מחזורי המסחר, אז אנחנו יכולים לראות בהחלט שיש פה כניסת כספים, נראה מצוין, אולי לא פנטסטי כמו שאתם אולי רגילים, אבל בהחלט רואים שזה מעל זה וזה מעל זה, והכל פה בסדר, והפאור פה אין בעיה, אז בהחלט ניו ממשיכה בכיוון שלה. ואני עוד פעם אומר, ואני אגיד זה 1,000 פעמים, יכול להיות שניו מחר תראית 50%, אוקיי? כרגע ההתנהגות שלה הסטטיסטית היא התנהגות נכונה של 4 השלבים.